אז אחרי שלמדנו על ירושה ועל הרעיון שעומד מאחורי המנגנון הזה, בואו נראה דוגמה שבה הוא שימושי. אם כבר הספקתם לשכוח, יש לנו כאן שירות סטרימינג שאנחנו מפתחים ביחד איתכם, אבל עכשיו אנחנו רוצים להרחיב אותו משירים גם לפודקאסטים. אז נבנה מחלקת אב כללית בשם streaming object, שמייצגת שמע שאפשר לעשות לו סטרימינג, והיא מכילה את השדה. Path, כלומר הנתיב של קובץ השמע ואת השיטה פליי שיודעת לפתוח את הקובץ ולנגן אותו. אז זאת מחלקת אב משותפת לכל סוגי הקבצים שיהיו בשירות הסטרימינג שלנו ואנחנו נגדיר שתי מחלקות ירשות, מחלקת סונג שמוסיפה שדות רלוונטיים כמו שם האמן, שנת ההוצאה ונגיד שם השיר ומחלקת פודקאסט שמוסיפה שדות משלה כמו שם הפודקאסט ונניח מספר הפרק. מסך הכל, פתרון די אלגנטי ופשוט. את השיטה פליי, שלצורך העניין מכילה קוד מורכב, כתבנו רק במחלקת האב, והמחלקות סונג ופודקאסט מקבלות אותה אוטומטית בירושה. בנוסף, יש לנו עכשיו טיפוס משותף לשתי המחלקות, כך ששאר המחלקות יכולות להתייחס למופעים של סטרימינג object בלי לדעת מה הסוג הקונקרטי שלו. זה גם מצב שבו די קל להרחיב את שירות הסטרימינג שלנו בעתיד לעוד סוגים של קבצי שמע. שימו לב שבזמן שירושה מספקת כאן פתרון נוח, היא לא הכלי היחיד בארגז הכלים שלנו. עוד כלי שאנחנו כבר מכירים הוא ממשקים. אז בואו נראה איך אפשר לעצב את שירות הסטרימינג שלנו עם ממשקים, במקום עם ירושה. אנחנו יכולים להגדיר ממשק פלייבל, של קובץ שאפשר לנגן אותו, שכולל את השיטה פליי. עכשיו אפשר לכתוב שתי מחלקות, אחת לשיר ואחת לפודקאסט, שמממשות את הממשק. כמובן בגלל שהשיטה פליי לא ממומשת בממשק ובגלל שאי אפשר להגדיר שדות בממשקים, המימוש של פליי, כמו גם השדה פאט, הם יוגדרו בנפרד בשתי המחלקות. אז בינתיים יש לנו כפל קוד. בשביל לפתור את כפל הקוד נראה פתרון שלישי. נשאיר את הממשק פליייבל, אבל ניצור מחלקה נוספת שמממשת את הממשק והיא תקרא נגיד אודיופייל. במחלקה הזאת אנחנו נשים את המימוש של השיטה פליי. עכשיו למחלקות סונג ופודקאסט יש שדה מסוג אודיופייל, הן יתחילו אותו בבנאי ובשיטה פליי שלהן מופיעה פשוט קריאה לשיטה פליי של המופע של אודיופייל. במקרה כזה אנחנו אומרים שהמחלקות מכילות את האובייקט אודיופייל. זה פתרון שכולל הכלה. אז בסך הכל ראינו שלושה פתרונות או שניים וחצי לעיצוב שירות הסטרימינג שלנו. דבר ראשון, ירושה. במקרה הזה הייתה לנו מחלקת אב ושתי תת-מחלקות. מחלקת האב הכילה את הקוד המשותף ושתי תת המחלקות קיבלו אותו בירושה. האפשרות השנייה הייתה רק ממשק. במקרה הזה היה לנו ממשק בשם פלייבל ושתי מחלקות שמימשו אותו, סונג ופודקאסט. כאן הקוד המשותף הופיע בשתי המחלקות. עכשיו, כמובן שבגלל כפל הקוד בחיים לא היינו משתמשים בעיצוב כזה בפועל, אבל הוא הוביל אותנו לאפשרות השלישית שבה השתמשנו בממשק פלוס החלל. במקרה הזה היה לנו, כמו קודם, ממשק משותף בשם Playable ששתי המחלקות מימשו, אבל את הקוד המשותף יצא לנו מחלקה נוספת בשם Audiofile ששתי המחלקות מכילות. במקרה הזה ירושה הייתה כנראה הפתרון הכי פשוט. היינו צריכים להגדיר מעט טיפוסים, העיצוב כאן היה מאוד קל להבנה, עץ הירושה הוא פשוט, ודי ברור איזו שיטה ממומשת באיזו מחלקה. אם היינו צריכים להגביל את עצמנו רק לכלים שהכרנו עד ירושה, אפשר היה לפתור את זה פשוט, הפתרון שלנו היה קצת יותר מורכב או מסורבל. בדוגמה שנתנו, ירושה שמישה אותנו לשני צרכים נפרדים. עכשיו, הראשון הוא מחזור קוד. השיטה פליי נורשה גם לסונג וגם לפודקאסט, בלי שהיינו צריכים לממש אותה בשניהם. הדבר השני שקיבלנו מירושה הוא פולימורפיזם. הייתה לנו הנחת מוצא שחלק מהלקוחות ירצו להשתמש בסונג או בפודקאסט, בלי לדעת באיזה סוג קונקרטי של סטרימינג אובייקט מדובר. ואלה בדיוק שני הצרכים שירושה מספקת לנו. מחזור קוד מצד אחד, ופולימורפיזם מצד שני. אבל אם היינו צריכים רק מחזור קוד, היינו יכולים להשתמש רק בהכלה, בלי שום צורך בעצי ירושה. ומהצד השני, לפעמים אנחנו לא צריכים למחזר קוד, אבל כן רוצים פולימורפיזם. למשל, אם כל מחלקה הייתה מממשת את פליי באופן שונה, לא היה לנו קוד משותף, והיינו מסתפקים בממשק כמו פלייבל. לכן הכלי החדש שלנו, ירושה, הוא מועד למקרים מסוימים שבהם אנחנו צריכים גם מחזור קוד וגם פולימורפיזם. אז זה בעצם הכלי הראשון שאנחנו מכירים שמתאים לסיטואציה כזו. בהמשך נכיר אחרים.